כן חברים, הגענו לשלב הזה של השנה, פתיחת חבילות אחרונה בטוטס. כמו שאתם יודעים, יצא כל האולטימט טוטס. תכתבו לי בתגובות למטה אם אתם קיבלתם אולטימט טוטס. ולפני שנתחיל, פרגנו בלייק, פרגנו בסאב, תפעילו פעמון. וכל מי שרוצה שאני אחזור לשדר בלי קריסות, תכתבו אמן בצ'אט. אוהב אתכם. יאללה, כוס את החבילות של 100,000, כוס את היפתח! היפתח איקס! איקס! הלו רונלדו, הלו רונלדו! הלו רונלדו, הלו. ווקאוט? ווקאוט! רגיל. ספרדי. דול קיפר, די קיקי, אסמו עדה. די קיקי, איש אסמו? די קיקי. דחיה. בסדר, חבילה ראשונה, not bad, not bad, קוסטה, וואלה 85, ניקח את זה. הלאה, נפתח? יאללה, עכשיו תורי לפתוח, איזה בנדלים. נראה מי יהיה לו חבילות יותר טובות. הלאה, הלאה, תן לי ווקאוט כחול בבקשה. ווקאוט? לא, לא, לא כחול! באמת, אני אעשה סקיפ, אין זמן. שתי ווקאוט, אוקיי, חבילה לא רעה בכלל. עד עכשיו, החבילה שלי הכי טובה, נכון קוסטה? יאללה. הלאה, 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 בנדלים, חבילה של בנדלים. מי יביא את הטוטס? יש ווקאוט, יש טוטס! יאללה, בבקשה, בבקשה, בבקשה. בבקשה, נו! מי זה? גל, אחי, מי זה? מי זה? מי נדה, קוסטה? מי נדה? וראתי, אוקיי, לא בעד. נאיס, נאיס, יאללה, קוסטה תורך. קוסטה תורך, תפתח, איקס. איקס אוי! איקס אוי! כמה דנה? Oh no, not good. אין תאף את הסווחת, אתה הכי חלש, קוסטה. הכי חלש אתה. יש את המיליאה. יאללה, טוץ, יאללה, טוץ, יאללה, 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 יאללה. אולטימט טוץ, תנו לנו אחד. אחד. אוי ובוי, אחי, מה זה? מה זה, קוסטה? מה זה צריך להיות, אחי? למה? מי נדע? רנגים! רנגים! יאללה, אחרון! ניתן את זה לקוסטה. יאללה, קוסטה! חבילה אחרונה, קוסטה, יאללה. עזוב את הצ'יפס! תפתח את החבילה! איקס! אין, כל השנה תהיה לי צ'יפס עכשיו בגללך! בבקשה, תהיו ווקאוט, בבקשה, בבקשה, יאללה! יש ווקאוט, יש כחול! קוסטה 91 רייטינג, לא קיבלנו רונלדו, אבל וואלה זה דאב. וואלה זה דאב, תגיד וואלה זה דאב. וואלה זה דאב, וואלה זה דאב. כמה הוא עולה? הוא זה לא. אנחנו ב-30 אלף, 40 אלף. וואלה בסדר, ניקח את זה. וואלה, שחקן טוב, קוסטה. ניי. יאללה, 6 חבילות של 100 אלף. חבילה ראשונה, טוטי. טוטס אמבפה, ויאללה. יאללה, התחלה טובה בצ'יל. בואי. ברזילאי, לא ברזילאי נכון, אבל חיסוס, וואלה מה עם חיסוס? שנים לא ראיתי אותו, וואלה שנים לא ראיתי את חיסוס, אוי ואבוי איזה חבילה רעה. חבילה שנייה אמרתם לי לא להסתכל? יאללה לא להסתכל, נכבד אתכם. יש סיכוי שהמשתמש הזה נחס, כן? זה משתמש חדש וכולי. אוי ואבוי. הו ניו, צ'אט, הו ניו. יאללה, חבילה יוצא מהחדר אולי. אתם יודעים מה? יאללה, אני אצא ואיכנס. רק לאין יופק! מה הקשר הוויקנד ליג? מי משחק בכלל? חוץ מפלדמן אף אחד לא משחק. יאללה, נצא מהחדר. ביי! אוי ובוי! מה זה? אחי, זה חבילות של 100K! אומייגאד, אומייגאד צ'אט. אחי, אומייגאד. נו, בבקשה. לא. אימאלה. אימאלה, שכחתי שיש עוד, שכחתי. בסדר, ניקח את זה. תרדיו, וסקריניאר ווולה. אוקיי. יואו, פתאום יוצא אמבפה צ'אט, איזה פתיחה למשתמש. יאללה, עוד אחת. תן לי עוד ווקאוט, תן לי. בבקשה. מה זה?
מה זה? מה זה צ'ט? סמול דאב? או על החבילה האחרונה של 100 לפני החבילות של הטוץ. אבל אני לא יודע מה לחשוב על זה. אבל כנראה שלא יהיה פה ווקאוט. בוא נע, ווקאוט אחד. אוי ובוי. אוי ובוי, לפורטה. Not good. The rest of the world? לא, לא מסתובב, לא מסתובב, זה נחסה להסתובב. יאללה, תן לי אחד טוב. וואי, סטרייקר. נראה לי זה טוב. בואו, נראה לי זה... נראה לי הוא טוב, צ'ט. זה טוב, נכון? שמעתי עליו הרבה דברים טובים. בואו, נראה לי זה דאב. בואו נראה. עונה! וואו! צ'אט, זה דאב! נשבע זה דאב. 50 אלף קוינס. אבל 92 יעזור לנו בטוץ גרנטיד. מצוין. גם הרייטינג וגם שחקן טוב. יאללה, פתחתי את החבילה. יאללה נעימר, תן לי ברזיל, תן לי ברזיל. ברזיל, ברזיל, בבקשה ברזיל, בבקשה ברזיל, בבקשה ברזיל. מודל איזה סקאם. וואי איזה סקאם מודל. יואו. איזה סקאם באמא שלי. עשיתי את החבילה הזאת לטרול. אמרו לי רואים מה יצא עם עינה. משחק בכלל אבל... בואו נראה. פשוט אוף דה בוב. מי זה? טוב. נראה שלא. אוי ואבוי. שמתי את הקלאב על החבילה. בואו. אוקיי, דגל, ערד, T-A-M, טורונטו, זה. זיאלו, די סבבה את האמת, כך הוא יצא. מה זה בוטה, אתה מפסיד? תשב איתם וזה, סיכו את הרגל, אבל לא נשאר. אלפיים טובים. נעלום, מה קורה? כן, כולה זה. הייתי בטורי, חזרתי. מה קרה לי בטוריה? לא היה טוב. לא. בגלל הצורה. עוד יותר. עשה בזה.